להיות בטעות? לא טוב. רבותיי, האחים הקדושים מקבלים סתירת לחי. 22 שנה חיינו בטעות. חשבנו שבגלל ששכינה איתנו וזה, ואנחנו צודקים, וטעינו בענק. טעינו בענק. רבותיי, אם אדם יגיע לעולם הבא אחרי 120 שנה, ויראה כמה הוא טעה, גם בגדים לקרוע לא יהיה לו. עצמי אני מדבר. לא בא לתת מוסר לאף אחד. אני יודע עד כמה אני חסר וכמה אני ריק. לעצמי. רבותיי, אני לא מדבר לחילונים, אני מדבר לכל אחד מאיתנו, ואני לא מבין מה זה חילוני. תהיה הכי דתי בעולם, יש מצב, אתה מגיע לעולם הבא ואתה רואה? השבטים היו דתיים? חבר'ה בטעות 22 שנה. אתם יודעים גם הדתיים יש שחיים בטעות 120 שנה, הם לפחות תקנו את הטעות. אפשר להיות דתי, חרדי, זקן, פאות, אתה יכול לתפוס איתם סוסים, אתה יכול להביא חליפה, מפה זו חליפתי, תמרתי כפרתי, כובע, אתה יכול להוציא מבפנים ארנבות ושפנים ויונים, מה שאתה רוצה, אבל אתה חי עקום. אתה מגיע לשמן, תקבל סתירת לחי של החיים שלך. פום, איפה היית? הייתי דתי. זה לא תהנה! שמה זה בן צ'ין של מעלה. שמעתם ביום כיפור איך צעקנו? הלו היום הוא יום נעקה, יום עברה וזעקה, איזה צעקות, מה זה? זה הדין הגדול והנורא שאדם הולך לתת אחרי 120. כל אחד מאיתנו, אחים יקרים, צריך להתחזק. זה התוצאה, זה המילה האחרונה, לעצמי אני אומר. להתחזק. אנחנו ברגלים, אין מה לעשות, יש לנו רגלים. צריך ללמוד, לשבור אותם, צריך לעבוד, צריך לדעת מה רצון השם. כולנו יש לנו את הבריחות האלה, אבל החוכמה היא, רבותיי, נפלתי, קמתי.